גבירותיי ורבותיי, נבחרת ישראל יהיו בחצי גמר אליפות אירופה עד גיל 19 וגם במונדיאל באינדונזיה. נבחרת ישראל לנוער בכדורגל רשמה אמש את גדול הישגיה, ומדובר בהישג כפול, וכל זה מגיע לאחר הפסד. אמנם הפסד 1-0 לאנגליה, אבל המטרה הכפולה מושגת. אין שום דבר שמשתווה להפסד הזה, באמת זה הפסד הכי משמח שהיה לי. אנחנו הגענו למונדיאל, עשינו היסטוריה. עשינו היסטוריה, מדינת ישראל הקטנה. החגיגות הספונטניות הללו של השחקנים הצעירים בחדר ההלבשה תואמות את ההישג הנפלא. ההישג הזה כל כך מדהים, בעצם ההפלה ליורו היא הישג מדהים. יותר מזה, עצם ההפלה למונדיאליטו. מחפש את העומק עבד, זה מגיע, זה יכול להיות הרביעי, גלוך עובר, גלוך עובר, גלוך! איזה שער, אוסקר גלוך! מעל כולם בנבחרת הזו מככב אוסקר גלוך, שהוא הדבר הבא בכדורגל הישראלי. גלוך יכול למסור, יכול גם לבוא גלוך! אנחנו הרווחנו את הילד בענק, ושחקן שלא אמור לשחק בישראל יותר ממקסימום עוד עונה, אם כן זה פספוס גדול כזה כישרון ברמת מנור סולומון. בנבחרת ישראל יש עוד כישרונות על, כמו טאי עבד, אריאל לוגסי ורוי רביבו. בנו של שחקן העבר חיים רביבו, שכבש את השער שהעלה אותנו ליורו. אבל האיש החשוב ביותר בנבחרת ישראל הוא המאמן אופיר חיים, שהצליח לגבש חבורת שחקנים צעירה די אלמונית, ולעשות איתה היסטוריה. בתחילת הדרך אמרתי שאנחנו רוצים אליפות אירופה, אז אמרו, נו מילא, הוא קוקו קצת, אבל כשאמרתי מונדיאל, אמרו, ירדת מהפסים בכלל. אבל אני יודע מה אנחנו שווים, זה יחידה אחת, לוחמת. אם הבחורים האלה, אני אצא לכל מלחמה, אני לא מפחד מכלום. לפני אחד המשחקים השבוע, הייתה למאמן אופיר חיים שיחת מוטיבציה קצת לא שגרתית עם שחקניו, ובה הוא השמיע להם הודעה שהעביר לו בנו שנמצא על הרצף האוטיסטי. הבן שלי לא גיבר עדיף שבע, ועכשיו, לפני כמה דקות, אני מקבל הודעה. אז נכן אבא במשחק, אני לא יפה לך. אני עברתי את האימים השקולה, גם אני אפסיד להם. אבל אני אמור מוכן 100% אקסטרה, ואני אתן את 100% שלי, ואי אפשר יהיה לעצור אותי, ואני אקח כל כך בגר. כי אנחנו הכי טובים, אני לא בא לקרוא לכם לוקשים. תאמינו בזה! והוא הגיע לנבחרת הנוער עם הרבה מה להוכיח. יש לו גישה נהדרת לילדים, יש לו סיפור אישי מאוד מאוד מרגש. מבחינה טקטית הוא עושה עבודה נהדרת, זה נבחרת שמשחקת כמו שאנחנו רוצים שנבחרת ישראל תשחק. עבד, מסירה טובה, זה יכול להיות המטרון של ישראל, כדור ברשת! 2-1, לוגסי! נהדר, נהדר. זה באמת נהדר לראות כאלה הצגות וכאלה הצלחות מנבחרת ישראל. כעת יש את צרפת ביום שלישי בחצי גמר היורו. ניצחון והשמיים הם הגבול.